ויאמר משה לעם אל תיראו כי לבעבור נסות אתכם בא האלוהים ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו פרש הרמב"ן לבעבור הרגילכם באמונה בא האלוהים שכיוון שראה לכם גילוי השכינה נכנסה אמונתו בלבבכם לדבקה בו ולא תיפרד נפשכם ממנה לעולם זה דברי הרמב"ן אז מרגע שרואים גילוי שכינה נכנסת האמונה בלב לדופקה בשם ולא תיפרד נפשכם ממנה לעולם הרי האמת והאמונה שוכנים בליבו של כל בן ישראל מי? מי ששמע כל אלוהים מדבר במעמד הר סיני והלא נשמות כולנו עמדו בתחתית ההר וזכינו כולנו לגילוי שכינתו יתברך אם כן מדוע אין אנו חשים בדורות הללו באמת המחייבת על תכלית מצבנו בעולם הזה ובסכנה עצומה שטומן לנו יצר הרע. למה אנחנו לא חשים? הרי זכינו גם אנו במעמד הר סיני. כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום, ואשר איננו פה עמנו היום. מי זה אשר איננו? פה עימנו היום אומר רש"י גם דורות הבאים מהשפתי החכמים אומר שכל נשמות בני ישראל שעתידים לבוא עמדו במעמד הר סיני וגם הגויים שעתידים להתגייר אז מי שזכה בגילוי שכינה אומר הרמב"ן נכנסה אמונתו בלבבכם לדבקה בו ולא תיפרד נפשכם ממנה לעולם אז אם כן האמת והאמונה שוכנים בלב כל בן ישראל ששמע כל אלוהים מדבר במעמד הר סיני אז איך זה בדורות האלה לא דבוקים באמת שמחייבת על תכלית מצבנו בעולם הזה רואים שהכל כמעט דבוקים בשקר תשובה לזאת מגלה לנו התורה הקדושה בפרשת ואת חנן רק יישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, אשר ילמדון נראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה. אז התורה מזהירה אותנו להישמר ולשמור את נפשנו שלא נשכח את הדברים שראו עינינו. אשר ילמדוני ראה אותי כל הימים. אשר הם חיים על האדמה. מה זה ילמדוני ראה אותי כל הימים? פשיטא שצריכים לראות את השם כל הימים. מה צריך ללמוד לראות את השם כל הימים? אלא הנקודה זה אשר ילמדוני יראה. יראה צריך ללמוד כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כי יראה יכולה לרדת. יכולה לרדת, לרדת, לרדת. והביא מרן המשגיח זכר צדיק וברכה לבאר בשם הסבא מקלם. זכר צדיק לברכה, כאן בא כתוב לו הורונו יסוד בחובת האדם בעולמו שהרי אפילו דור מקבלי התורה שראו בעיניהם פנים בפנים גילוי נבואתו ממש ואוזניהם שמעו הדיברות מפי הגבורה עם כל זאת נתחייבו ללמוד את תורת היראה כל ימי חייהם. והסבא זכר צדיק לברכה מפרש דכל הימים נאמר על אשר ילמדון ולא עלי יראה אותי כי פשיטא הוא שצריך לראו כל הימים וכל כך למה? כי חושך הגוף ואופל החומר מאפילים על נשמתו של האדם, מסתירים זיווה בהדרה ומשכחים כל קנייניה. לפיכך אפילו הראייה הבהירה ביותר כמחזה הנבואה כליל תחלוף ותיעלם מן הנשמה אם לא ישוב האדם לחדש ולעורר בלי הרף את ההשגות להן זכתה נפשו. לכך היא צריכה מה כתוב לאנשי אותו הדור, ללמוד כל הימים ליראה את אדוני הנכבד והנורא, ולקבוע בנפשם את הדברים אשר ראו עיניהם. אפשר להסיח דעתו של בן אדם בן רגע. צריכים לקבוע בנפשם את הדברים אשר ראו בעיניהם. אנחנו לדעתנו אם היינו רואים את מעמד הר סיני לא היינו שוכחים אותו רגע. ופה כתוב שצריך לקבוע בנפשם את הדברים אשר ראו עיניהם. אפשר להסיח מן הדעת גם את מעמד הר סיני. ואפשר לרדת מהירה. ואפשר אפילו מן האמונה. לא יאומן כי יסופר. ככה כוחו של החושך, של הגוף, התאוות, המידות הרעות, עד כדי כך. ועתה צא ולמד מן הדין גודל חיוב לימוד תורת תאירה. ועל אחת כמה וכמה חובה כפולה ומכופלת עלינו לחזק את הלימוד הזה בזמן הזה שהשקר פרוץ לעין כול. שרובם לא יודעים כלל כי יש לימוד כזה מוסר. מי לומד היום מוסר בעיון? מי לומד מוסר בכלל? מי יושב ומתבונן בדרכיו בכל יום, ערב בבוקר, לעשות חשבונות? מי אלה אנשים? והולכים בטבעם הפשוט אחוזים ברשתו של היצר לעת כזאת רבה חובתנו לבקוע את מחיצות החומר השוחחים כחומה על יפי נשמותינו להבקיע כשחר את אור הנשמה זיווה והדרה על ידי התבוננות מתמדת מהו הטוב האמיתי אשר ראוי לבחור בו ומהו הרע האמיתי שינוס ממנו האדם. אני משתומם לפעמים, יש חתונות שבשביל לשעשע את האנשים המשתתפים שם, אז באים איזה קבוצה של ליצנים ולובשים עליהם בגד של חמור או של סוס. ומתחילים לרקוד כאילו איזה סוס כזה קופץ בתוך הקהל, ואנשים מבסוטים. אפילו רבנים עומדים ומסתכלים כאילו איזה מה, איזה וורט אמרו עכשיו, איזה חתם סופר, משהו. במקום להגיד דברי תורה, תאמין. רוקדים ליצנים ועושים זה, אחד מחזיק בשיניים שולחן, ואחד מחזיק פה, ואחד מחזיק שם. זה נקרא לשמח היום חתן וכלה. זה הרמה. ושמח חתן וגלה. אז לא מספיק שהאדם הוא חמור מלובש בחומר, הוא עוד לובש בגד של חמור ורוקד בחתונה. יעני חמור, חמורותיים. והם הם דברי הרמח"ל בדרך עץ חיים, וזה תראה כי שניים הם בתבונה אחת נבראו. מבהיל מה שהוא אומר הרמח"ל. שכל האדם והתורה המשכלת אותו זה שניים שבתבונה אחת נבראו. אתה שומע? שכל האדם והתורה בתבונה אחת נבראו. אני חוזר עוד פעם. וזה תראה כי שניים הם בתבונה אחת נבראו שכל האדם והתורה המשכלת אותו המהר"ל מפרק קורא לתורה שכל האלוקי לא כולם מסכימים עם המושג אבל הוא אומר שכל האלוקי זה מתאים למה שכתוב פה בקצת שלמרות שזה שכל אלוקי, שכל האדם שניתן לו הוא בתבונה אחת אם התורה משכלת אותו. זאת אומרת אתה לא יכול להגיד אני לא מבין. אתה לא מבין זה בגלל שהחומר עוטף אותך. אבל אם תתפשט מהחומר, מה שכל האדם והתורה משכלת אותו, שניהם נבראו בתמונה אחת זה חופף אברהם אבינו שלא היה מלובש בה חומר הוא רכב על החמור זה אותו חמור של המשיח שהוא הרכב על החמור אז אברהם אבינו שהיה שכל מופשט הוא תפס את התורה בקלות בלי ספר בלי ספר על התורה נאמר בירמיה כ"ג הלוקו דברי כאש נאום אדוני והודיענו בזה כי אמת הדבר שהתורה היא ממש אור אחד ניתן לישראל לאור בו כי זו מציאותה למעלה התורה היא אור אור. אתם יודעים שכתוב שאסור שיהיה דיבוק בספר תורה. דיבוק אפילו, דיבוק פוסל ספר תורה. וכל האותיות זה אורות שמלובשים באותיות. ופעם היה צדיק גדול שאיני זוכר את שמו והוא ישב מול ספר תורה ממרחק והוא אמר שיש דיבוק בספר תורה ממרחק בדקו מצאו שכן שאלו אותה איך הוא רואה ממרחק כזה הוא אומר אני לא ראיתי את האותיות אבל את האורות ראיתי שיש דיבוק יש בחינה שיכול אדם להגיע וכל העם רואים את הקולות ושומעים את הנראה יש בחינה כזאת כמו שהיה במעמד הר סיני מכל מקום התורה היא ממש אור אחד ניתן לישראל לאור בו כי זו מציאותה למעלה ובהיכנסה בנשמה ייכנס אור בה כאשר ייכנס ניצוץ השמש באחד הבתים. אז כמו שהבית חשוך עד שנכנס בו אור השמש, אבל כשנכנס אור השמש הוא מגרש את החושך, כפי מידת הכניסה המתאפשרת, כך התורה כשהיא נכנסת בהיכנסה בנשמה ייכנס אור בה כאשר ייכנס ניצוץ השמש באחד הבתים ואף גם זאת הנה בדקדוק גדול נמשלה לאש ובהשוואה מדוקדקת הרמח"ל אומר כשהנביא אומר הלא קודם אריקה אש זה לא משל ודוגמה סתם בערך הוא אומר זה בדקדוק גדול נמשלה תורה לאש ובהשוואה מדוקדקת עכשיו הוא מסביר כי כאשר תראה הגחלת שאינה מלהיבה והשלהבת בתוכה כמוסה וסגורה אשר בהפיח בה תתפשט ותתלהב ותצא מתרחבת והולכת והנה החוכמה ניתנה מן הקדוש ברוך הוא בלב כל בני האדם אך כדי שתתגבר צריך שאותו הפה המקיים אותה ינשב בכוח חיים הם למוצאיהם, אל תקרא למוצאיהם, אלא מוציאיהם בפה. ואז נעשה ממש כמו האש, שכשמנפחים בה, מתלהבת. וזאת היא הנותנת הבינה, ולא הימים או השנים. הנה על כן חוב ומוטל על האדם לשום עצמו להתבונן כי אם אינו מתבונן ומחשב הנה לא תבוא חוכמה לבקש אותו ונשאר בחושך בלא ידיעה והולך בדרכי ההבל ובאפלה. נבער שרואים גחלת שאינה מלהיבה, יש גחלת. בגחלת הזאת יש בה שלהבת כמוסה וסגורה. זה לא גחל שקנינו, אלא זה כבר גחלת שיש בה אש, רק אין להבה. והגחלת עמומה. אבל יש בה שלהבת כמוסה וסגורה בתוכה. אבל אם נפיח, תתפשט השלהבת ותתלהב. הלהבה תעלה, ותצא מתרחבת והולכת. יש מקום אחר שהרמח"ל מסביר את זה, שזה כנגד התוריה, התורה. אותיות התורה אש שחורה על גבי אש לבנה, כך ניתנה התורה. ואנחנו רואים פה אותיות שחורות על גבי דף לבן. זה כמו גחלים. הגחלים האלה, השחורות, האותיות הן עמומות. כשאתה מלהיב על ידי שאתה קורא בקול כמו עכשיו, אתה נופח באותיות ואתה מוציא מהשלהבת גוונים הרבה כמו שהלהבה היא בגוונים הרבה אדום, כחול, צהוב, ירוק, הרבה גוונים יש לשלהבת כך פירושי התורה המסותרים בגחלת אתה רואה אותה גוון אחד שחור אבל אם תלהיב אותה אז אתה תמצא בגוונים הרבה שבעים פנים לתורה זה רק בפשט ובדרש, ברמז, בסוד עוד שבעים, שבעים, שבעים וזה רק ראשים, ראשים ועליהם אין סוף פירושים אז זאת אומרת הכל תלוי כמה אתה מלהיב אבל בגחלת טמון אש שיכולה להבעיר את כל העולם גחל אחד יכול להבעיר עיר, מדינה, יערות, ג'ונגל, את כל העולם. אחד, גחל. בבית של בראשית, אומר הגאון מווילנה, כל התורה נמצאת. כי הראשית תמיד טומן בחובו את הכל. והבית של בראשית, כל סוד הבריאה כולו נמצא בבית. פעם אני זוכר כשהתחלתי לשוב בתשובה והתחלתי להתבונן אז התעכבתי על הבית של בראשית ועשיתי לי כמה רמזים, סימנים כאלה. הבית היא הולכת כלפי קדימה ולא נותנת להסתכל אחורה ולא למעלה ולא למטה. החכמים אמרו שאסור להסתכל מה למעלה ממך, מה היה לפנים, מה למטה ממך. רק קדימה. בית. בבית יש שלוש תפילות. שחרית, מנחה באמצע, וערבית למטה, ותשלומין יש ככה מאחורה בקטן. יש את התשלומים. ועוד כאלה, וורטלח כאלה, בהתבוננות כזאת. אתם יודעים שהגאון מבינה אמר שבמילת בראשית יש את כל תרי"ג מצוות. כל תרי"ג מצוות במילה אחת בבראשית. אז אם יש גחלת והיא לא מלהיבה והשלהבת בתוכה כמוסה אז אם נפיח תתפשט ותתלהב ותצא מתרחבת והולכת והנה החוכמה ניתנה מן הקדוש ברוך הוא בלב כל בני אדם זאת אומרת אין אדם שאין חוכמה בליבו כל אדם ניתנה חוכמה בליבו אבל כדי שתתגבר צריך שאותו הפה המקיים אותה ינשב בכוח ואז נעשה ממש כמו האש שכשמנפחים אותה היא מתלהבת. רואים שלפעמים אנשים כשהם מרימים את הכול לא השקרנים, כן? כשמרימים את הקול אז שומעים את האמת ניכרת כי כשבן אדם יודע מה האמת ועומדים מולו שקרנים האמת בוקעת מאצלו, היא לא יכולה לצאת בקול ענות חלושה הוא זועק את האמת שלו מבפנים זה נקרא שהחוכמה התלהבה ומוציאה את כל מה שיש, אבל באופן כזה שזה לא משאיר ספק אצל כל מי שנמצא בסביבה. וזאתי, אומר הרמח"ל, זאתי הנותנת בינה. ולא הימים ולא השנים. אם אדם חושב שהזמן עושה את שלו, וכשהוא יתבגר הוא יבין יותר, לא, לא, לא. גם אם תהיה צעיר. רק תוציא בפה ותתלהב, תלהיב, אז תוכל להוציא את החוכמה שכבר נמצאת אצלך בלב מזמן, למה לחכות? הימים לא יעשו כלום והשנים גם לא. אפשר להיות עמי הארץ כשמזקינים, אתה יכול להיות עם הארץ גם זקן, אין שום בעיה. אם אתה לא תלמד בהתלהבות, לא תוכל להוציא את החוכמה מבפנים. הנה... על כן חוב ומוטל על האדם לשום עצמו להתבונן כי אם אינו מתבונן ומחשב הנה לא תבוא החוכמה לבקש אותו ויישאר בחושך בלי ידיעה וילך בדרכי ההבל באפלה נתברר לנו כי סוד גילוי אור הנשמה וליבוי שלהבת יהק כמושא בלב האדם הוא בכוח ההתבוננות. זה כמו שאדם מקשקש בגחנים כל הזמן, מסית אותם לכאן, מסית לכאן, שתיאחז בהם האש, האש טוב מכל צד. כשאדם מתבונן בכל דבר, מהפך אותו מצד לצד, בודק ובוחן את הדברים, אז האש נתפסת בכל הגחלת. ומאירה במיטבה. חייבים התבוננות. לזה תמצא במסילת ישרים כי דרך זו היא כמעט עיקר בדרכי קניית כל המעלות. מהי הדרך? להתבונן. וכן אנו מוצאים בדברי חובת הלבבות. הקורא את המחשבה נר באשר זוהי עבודת האדם להפיח בכוח מחשבתו רוח קודש בשלהבת הנר וללבות את אש התורה החבויה במעמקי נשמתו. הרי חיי עולם נטע בתוכנו. טרם ביאתנו לעולם מלאך לימד אותנו את כל התורה אז חיי העולם נטועים בתוכנו ואנחנו צריכים להוציא את הנטיעות האלה החוצה ותן חלקנו בתורתך לכל אדם יש חלק בתורה שהוא צריך להוציא אותו לפועל יסוד זה, המלמדנו את הפרק העיקרי בלימוד תורת היראה, מתבאר לנו גם בדברי הרמב״ם, פרק ב' מילכות יסודי התורה. האל הנכבד והנורא, מצווה לאוהבו וליראה אותו והאח היא הדרך לאהבתו ויראתו בשעה שיתבונן האדם במעשיו ובברואיו הנפלאים הגדולים ויראה מהן חוכמתו שאין לה ערך ולא קץ מיד הוא אוהב ומשבח ומפאר ומתאוות אהבה גדולה לדע השם הגדול. בורא עולם ברא כל כך חוכמה גדולה בכל הבירויים, למי קטן שבהם עד הגדולים שבהם. חוכמה אינסופית, שאי אפשר לתהות על קנקנה עד תום. לא הצליחו לפרק את המולקולה בשביל לדעת תכליתה. החלקיק הקטן בחומר לא יודעים להגיע עד תכליתו והאטומים משתנים בין דבר לדבר, בין חומר לחומר והדנ"א שמצאו עכשיו הם מתבוננים איזה דבר מדהים ונפלא מי יעלה על דעתו דברים כאלה? קוראים לזה גנום האנושי, וואי וואי. נו אז אחרי שהאדם זוכה להתבונן, אפילו הוא רק בעלי החיים שהקדוש ברוך הוא ברא, בעופות, בדגים, בעצים, בפירות, בפרחים, רק זה אם הוא מתבונן אפילו. שלא לדבר על גוף האדם. ושלא לדבר על חוכמת האדם. מיד אוהב ומשבח ומפאר את אהבה גדולה לדעת השם הגדול. כל זה הקדוש ברוך הוא הקיף אותי, כל זה הקדוש ברוך הוא נתן לי להשתמש בו, ליהנות ממנו, כל זה כל כך הרבה כוכבים הוא שם לי מעל הראש להעיר לי בלילה? היה מספיק לנו קצת פחות, לא? כל כך הרבה. וכשמחשב בדברים הללו עצמן, מיד הוא נרתע לאחוריו, ויפחד וידע שהוא בריה קטנה, שפלה, אפלה. עומדת בדעה קלה מעוטה לפני תמים דעות השלם בכל השלמויות. איי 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 פעם הבאנו מה רבנו סעדיה גאון אומר דברים כדורבנות כמה אנשים כמה אנשים טיפשים רודפים אחרי ההבלים וקוראים לעצמם מאושרים. הוא אומר, מה הן ההנאות שהאדם כל כך רודף בעבורן? אדם רוצה לאכול אוכל טוב, טעים ומתוק. אדם רוצה ללבוש בגד טוב, נעים ורח. אדם רוצה שיהיה מבוסם בריחות טובים ונעימים. והוא אומר, מאיפה אדם מסיק כל זאת? המאכל הטוב והטעים ויטמין ויטמינדי זה דבש דבורים. הדבורה היא בריאה קטנה ושפלה בעולמו של הקדוש ברוך הוא. ומהיכן הדבורה מוציאה את הדבש? הרי זה כי שהיא מקיאה מפיה. אז אם אתה אוכל דבש דבורים, אתה אוכל קי של דבורים. וזה טעים מאוד, נכון? אתה נהנה. יופי. ואם אתה רוצה ללבוש בגד, שהבגד הזה יהיה לך נעים. אז יש בגד משי. רואה איך הוא נעים, איך הוא מחליק על הגוף. ממה הוא עשוי? מתולעת משי. בריאה שפלה וקטנה בעולמו של הקדוש ברוך הוא. וכיצד מייצרת התולעת את חוט המשי? היא מקיאה אותו עוד פעם כי... ואתה רוצה שיהיה לך בשמים שתריח טוב, יריחו אותך טוב, אז אתה מתעטר בבשמים. יש מספר בשמים שהם מזיעתן של חיות כגון המוסק מריצים חיות הן מזיעות והם ומורידים מעליהן את הזיעה מערבבים עם צמחים ועשבים מסוימים והראה לך מוסק בפרפומריה במאה שקלים עכשיו צא וחשוב הבעל ואשתו יוצאים לסעודת ערב, היא לובשת בגדי משי, הולכת לאכול דבש ומתבשמת טיסטיס עם זיעה של חיות. ערב נעים. זה אומר רבנו סעדיה גאון. אם את ההנאות האלה הקדוש ברוך הוא נותן לך מבריות הכי שפלות קטנות בעולמו מה ההנאות שמחכות לך בעולמות העליונים הרוחניים, שאין שיעור אפילו לדמיין מה גודל התענוג. הלא בראיית נוף שוויצרי, אדם יכול שהנשמה שלו תפרח ותצא. לשכשך במעיינות ובאגמים שם יהיה בבית. כל מיני הנאות של הגוף שהגוף אדם ב, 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 כולו מרטט מרוב עושר והנאה וזה רק הגוף הנגוף מה עם הנשמה שיודעת להעריך חוכמה מה הנאתה? בוא תגיד לתלמיד חכם אמיתי בוא יש גלידה עכשיו אתה מעלף אותו מצחוק בוא, אני אראה לך משהו מעניין. מי יזוז בכלל מהספר? הוא לא מבין על מה אתה מדבר. הסטייפלר הסטייפלרס, החצי גבולה, היו מביאים לו לא אוכל, בחיים לא אכל אותו חם. היו משאירים, וכשהוא נזכר, אז הוא היה אוכל. היה אוכל קר. יש דבר כזה שהוא יקום כשזה חם. כמו שאומרים היום, קום קום זה חם. אז הוא קם ישר, זה חם, כי המאכל כשהוא חם זה אחרת. איי איי איי. אז אומר הרמב״ם, אתה רוצה לאהוב את השם? אתה רוצה לירום ממנו? בבקשה, הנה הוא שולח אותך. אומר לך, תתבונן במעשיו, בברואיו הנפלאים הגדולים, ויראה מהן חוכמתו שאין לה ערך ולא קץ. יש ספר של הרב אביגדור מילר, לאן? שם הוא מביא כמה דוגמאות שהוא מתעכב עליהן להראות את פלאי הבריאה בכל מיני בעלי חיים משהו מדהים משהו מדהים אלה שראו national, graphic ודאי שראו בחוש אבל לפעמים שקוראים בהסבר איך הדברים פרט אחרי פרט יש זמן יותר להתבונן כשרואים איזה דבר אנחנו עושים וואו זהו זה נגמר אבל זה לא מתפרק לחלקיקים לראות איך זה מסודר בבריאה. מכל מקום אם אדם מתבונן באמת יפחד מידע ירתע לאחוריו שהוא בריאה קטנה שפלה אפלה עומדת בדעה קלה מעוטה לפני תמים דעות ואם כי ודאי רחוקים אנו מלהשיג אהבת השם ביראת שמיים ותאווה גדולה לידיעת השם תכף להתבוננות במעשיו ורוע המפלאים אנחנו ודאי רחוקים מזה גם גם אם נתפעל עד שנתפעל אז תאווה גדולה לידיעת השם תכף להתבוננות במעשה ובנופים, אנחנו רחוקים מזה. אולם גם לנו קטני הדעה ניתן לחוש את אור החוכמה אם אך נדליק את הגחלת ונלהיבה. אבל אין בכוח ההתבוננות להועיל לא אלא לגחלת שבוער באש. כל זה מדובר לאחד שהגחלת שלו בוער באש ורק מחיצת אופל דקיקה סוגרת בעתה. האפר רק ככה מכסה על האש היא עמומה. לזו יש עוד תקנה בליבוי השלהבת על ידי מחשבה והתבוננות כראוי אבל ישנה גחלת שאין בה אלא מעט מעט ניצוצות זערוריים ואילו קליפתה עבה ומחיצתה כברזל. להלהיב גחלת כזו לא יספיק התבוננות בלבד. כאן דרוש אמצעי נוסף שיהיה בכוחו להבקיע את ניצוצות אור הנשמה ולהפיח בהם את הרוח עד היותם לאש קודש עולה ומלהבת וזאת על ידי סוד המעשה ואפילו שלא לשמה זה לא יספיק התבוננות להלהיב את השלהבת יצטרך אותו אחד גם לעשות מעשים אפילו אם לא לשמה, שכן מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, שהרי הלשמה חבוי בתוך השלא לשמה. איך כתוב? מתוך שלא לשמה. בלא לשמה יש תוך, ומתוך הלא לשמה יבוא ללשמה שנמצא בתוך. של הלא לשמה וכדברי הנפש החיים שלא ייתכן שמתוך לימוד של לא לשמה לא יתעורר לפעמים לשמה וזה הדבר הוא תיקון השל לא לשמה בכללו וכך בכוח מעשה עבודת המצוות יזכה האדם להעיר ולעורר את כוחות טוהר נשמתו בחוכמת ליבו הכמוסה בתוך תוכו. אתם שומעים? אנחנו יהלומים אבל מלוכלכים ומעופשים. צריך למרק את הבן אדם. אמרת השם צרופה לא ניתנה. התורה אלא לצרף את הבריות. התורה והמצוות, מטרתם לצרף את הבריות. להוציא מהאדם את השיגים החומריים, האפרוריים, ולהשאיר את הנשמה מהירה, בלי שהחומר יחשיך עליה. כעניין <עניין> זה מבואר בחובת הלבבות שער חשבון הנפש, כ"א. ראוי לך אחי שתבין כי רוב העניין המכוון במצוות שהם בגופים ובאברים הוא להעיר על המצוות אשר תהיינה בלבבות ובמצפונים מפני שעליהם משען העבודה והם שורש התורה כמו שנאמר את אדוני אלוהיך תירא ומפני שהיה זה למעלה מכוח האדם ולא ייתכן לו עד שיפרד מרוב תאוותיו הבהמיות ויכריח טבעיו ויקשור תנועותיו ויעבוד הבורא בגופו ובאבריו עד שיקל עליו לעמוד בהם, נסביר את דברי חובת הלבבות. אחי, ראוי לך לדעת ולהבין שכל עניין המצוות שהן בגוף ובאיברים, כגון מצוות ציצית, מצוות תפילין, מצוות שאתה עושה בגוף ובאיברים, תדע לך שרוב העניין המכוון בהם הוא להעיר אותך אל המצוות שתהיינה בלבבות ובמצפונים, מה שנקרא חובת הלבבות, כגון אהבת הבורא, יראת הבורא ועוד. לא תשנא את אחיך בלבביך ואהבת לרעך כמוך כל זה חובת הלבבות. דע שהמצוות המעשיות בגופים ובאברים, רוב המכוון בהם לעורר אותך אל המצוות שהם במצפונים ובלבבות, מפני שעליהם משען העבודה והם שורש התורה הקדושה. זה השורש. את השם אלוקיך תירא, כי מה אדוני שואל מעמך, כי אם ליראה, על זה מבוסס כל ספר מסילת ישרים. ומפני שהיה זה למעלה מכוח האדם, אדם לא יכול להגיע ליראת השם ולאהבתו, אפילו עם העצה של הרמב״ם. אדם לא מיד מתאבל לבורא להתדבק בו וכולי מזה שהוא רואה את מעשיו הנפלאים זה למעלה מכוח האדם ולא ייתכן לו שיגיע ליראה ולאהבת הבורא עד שהוא ייפרד מהתאוות הבהמיות כי אם הוא עדיין מחובר לחומר אז הוא אוהב את הבשר הוא אוהב את הגוף הוא אוהב את יצרו הרע הוא נמשך עדיין לעפר הוא לא נמשך לבורא אז עד שייפרד מן התאוות הבהמיות ויכריח טבעיו מה זה יכריח טבעיו? שהטבעים שלו יהיו מוכרחים אצלו לא הם יכריחו אותו הוא יכריח אותם הוא ישלוט בטבעים שלו אתה בא תגיד לו עכשיו, הוא יגיד לו לא, עכשיו אני לומד. אתה בא תגיד סיגריה, חמש דקות סיגריה, סיגריה דחילה, תן סיגריה. לא! אתה מכריח את הטבע שלך, לא הטבע מכריח אותך. זאת אומרת, אם תדע להכריח את טבעיך ותקשור את תנועותיך, לא פתאום תמצא את עצמך בדרך למטבח. לא! אתה תקשור את תנועותיך ויעבוד הבורא בגופו ובאבריו אם הוא יכול לעבוד כבר את הבורא בגופו ובאבריו הגוף והאיברים עובדים את הבורא לא עובדים את יצר הרע עובדים את הבורא זאת אומרת כמו דוד המלך כל מקום שהם חשב ללך אוטומט הוא מגיע לבית המדרש אוטומט למה? איבריו עבדו את הבורא. אז יקל עליו לעמוד בהם. אז המצוות באות בכמויות. יש לנו תרי"ג מצוות. והן באות עלינו כל הזמן בכמויות. כל רגע, אין רגע שאתה פנוי ממצווה. אין, אין רגע שאתה פנוי ממצווה. אין מצב שיהודי פנוי ממצווה. אין מצב כזה. ובלכתך בדרך ובשוכבך ובכל מצב אתה מחובר למצוות, לכמה מצוות, יראה ואהבה וכולי זה תמיד, זה בלי הפסקה ועוד מצוות, והגית בו יומם ולילה ודיברת בם ולא בדברים ועוד ועוד, כל הזמן אתה צריך להיות במצוות בשביל לפרוש מה מן המצוות צריך היתר בשביל לפרוש מן המצוות וגם כשאתה הולך לעשות מעשיך, שיהיו לשם שמיים. אז זאת אומרת, אדם לא יכול להיות מנותק מאת הבורא. אבל אחת שהוא משוך ונמשך אחרי תאוותיו, איפה הבורא? הוא גורר את הבורא אחריו לשתות כוס קפה. הוא גורר אותו לכל מקום. ובמקום שיגרר אחר הבורא, הוא גורר את התורה והמצוות אחריו, לאן שהוא רוצה. אז לכן... אני חוזר עכשיו דברי חובת הלבבות והם יהיו בהירים. ראוי לך אחי שתבין כי רוב העניין המכוון במצוות שהם בגופים ובאיברים הוא להעיר על המצוות אשר תהיינה בלבבות ובמצפונים מפני שעליהם משען העבודה והם שורש התורה כמו שכתוב את אדוני אלוהיך תירא ומפני שהיה זה למעלה מכוח האדם ולא ייתכן לו עד שיפרד מרוב תאוותיו הבהמיות ויכריח תבעיו, ויקשור תנועותיו ויעבוד הבורא בגופו ובאבריו עד שיקל עליו לעמוד בהם תראו מה זה כמה שורות אצל חובת הלבבות זה מספיק כבר לא לטעות כל החיים זה חשבון עשרים ואחד. אף לנו ניתנה אפשרות להפיח רוח קודש באש הנשמה שלנו, וזה על ידי מעשי המצוות שיעירו ויעוררו את חובת הלבבות לקיים מה שנאמר בהתחלה למען ילמדון יראה אותי כל הימים וכבר ביארנו עניין זה במסילת ישרים פרק זן שהוא מבאר את חלקי הזריזות ואומנם מתבונן עוד שכמו שהזריזות היא תולדת ההתלהטות הפנימית כן מן הזריזות ייוולד ההתלהטות. מי אתה רואה זריז? מי שיש לו להט פנימי, או שיש לו ערכה לדבר. אומרים עכשיו יש שמה, עכשיו יש שמה קצת כיבוד לעילוי נשמת. עוזבים את הספרים, כולם מגיעו לשם. איזה זריזות, איזה זריזות. כן? כשאומרים הגיעה שעת האוכל, אתה רואה את הלהט, איך כולם יוצאים לקראת. הם צלחות, מוכנים, חביבי, מעמיסים מכל טוב השם. זה התלהטות שגורמת לזריזות. אבל יש מצב גם הפוך. אם תעשה דברים בזריזות, זה גם יביא לך התלהטות. זאת אומרת זה דבר ויבכו אז לכן אומר המסילת ישרים כמו שהוא ממהר תנועתו החיצונה כן הוא גורם שתבער בו תנועתו הפנימית והחשק והחפץ יתגבר בו וילך הכי מתנהג בכבדות בתנועת אבריו גם תנועת רוחו תשקע ותכבה אתם רואים שיש אנשים שבאים לשיעור ישר נרדמים, אין להם התלהטות של הנפש לשמוע דברי תורה. הם מבינים שלשמוע תורה זה מצווה, אז הוא אומר, טוב, בוא נשב. אז הוא יושב. ואחרי שהוא יושב, כיוון שאין לו התלהטות, אז הוא שוקע בשינה. אבל אם יש לו להט, אז והיו עיניך רואות את מוריך, הוא לא יכול... להסיט את המבט. אי אפשר לבלבל אותו, להזיז אותו, אי אפשר. הוא גם לא יסתכל מי נכנס, מי יוצא. למה? כי יש לו להט פנימי לספוג. אז כמו שהוא ממהר תנועתו החיצונה, כן הוא גורם שתבער בו תנועתו הפנימית. והחשק והחפץ יתגבר בו וילך. הכי מתנהג בכבדות בתנועת אבריו, גם תנועת רוחו תשקע ותכבה. ואומנם כבר ידעת שהנרצה יותר בעבודת הבורא יתברך שמו, מה השם רוצה ביותר? חפץ הלב בתשוקת הנשמה. אה? ראית אנשים לפני משחק כדורגל? איך הם במתח? נו נו עולים השחקנים עלו הנה הנה מישהו נרדם במשחק כדורגל? ראיתם מישהו נרדם בכדורסל? יש להם חשק! חפץ! מה זה? עוזבים את הבצ'קל נוסעים לאירופה! לראות משחק איזה חיוב יהיה עליהם יבא ביי בית מדרש היה לידך לא נכנסת אף פעם עד אירופה נסעת לראות משחק. אולם האדם אשר אין החמדה הזאת לוהטת בו כראוי. עצה טובה היא שיזדרז ברצונו כדי שיימשך מזה שתיוולד בו החמדה בטבע כי התנועה חיצונה מעוררת הפנימית. אז נותן לנו עצה הרמח"ל הקדוש אומר תקשיב אין לך חשק אין לך חפץ אתה לא מתאבל לתורה ולמצוות תתחיל לעשות דברים אפילו שלא נשמע ובזריזות מזה יתעורר גם הפנימיות שלך הנה באר לנו הרמח"ל את היסוד האמור כי האדם אשר גחל את נשמתו אינה לוהטת בו כראוי ופנימיותו טומנת רק מעט ניצוצות גם הוא יכול להלהיב את אישו ולהבהיק את זוהר נשמתו בכוח המעשה החיצוני שיגרום להבעיר בו את הלהט הפנימי שקיים בו, אמנם זה ער פה, זה ער שם, אבל יש שם עדיין את זה. אך ראוי לך, אחיש, תדע כי התנועה החיצונה חייבת להיעשות בד בבד עם כוחות ההתבוננות והמחשבה לא שתהיה כעושה מעשה קוף בעלמא אלא שאתה מבין מה אתה עושה עם התבוננות ומחשבה שכן מעשה המצוות הנעשה בלא שיתוף פנימיות הלב ורק באיברים החיצוניים כמצוות אנשים מלומדה הרי זה האויב הגדול ביותר. ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה, על כן הנני יוסיף להפליא את העם הזה, הפלא ופלא. כל דבר קדוש הנעשה מן השפה ולחוץ, סכנה הוא. סכנה הוא. מי שאין פי בלבו שווים, סכנה הוא. מאה ברכות גם הן סכנה, כשנאמרים בלא שימת לב. הקדוש ברוך הוא אמר, מה השם שואל מעמך, כי אם ליראה מה אמרו חכמים? מה הוא שואל? מאה. אל תקרא מה, אלא מאה. מה הוא רוצה? מאה ברכות, זה מביא לי ליראה. כי אתה זוכר שהמשקה, הכל נהיה בדברו. המוציא לחם מן הארץ, בורא פרי העץ, אשר יצר את האדם נקבים נקבים. כל דבר קורה. כל... אתה מקבל מזה יראה, אוי ואבוי, אם לא היה נותן לי את המשקיע, אני לא יכול להיות, לא נותן את המאכל, לא יכול לחיות, לא יהיה לי יציאות, אני לא יכול להתקיים אפילו שעה אחת. אז זה נותן לאדם יראה, אבל מי? מי שמכוון בברכות. מן בעלם מהווה חסידה לקיים מלדה ברכות. ברוך אתה, ברוך זה אתה, מקור הברכות. אין שום ברכה בעולם מבלעדי השם. הראשון שאמר ברוך השם זה היה יתרו. הוא הבין שהבורא הוא משגיח על כל הברואים, בידע שהוא מקור הברכות. עד יתרו לא אמר אדם ברוך. ברוך השם, מקור הברכות. ברוך אתה. אתה מקור הברכות. השם אדון הכל היה, הווה ויהיה, ייחוד השם שהשם אחד והכל באחדותו יתברך אלוקנו, אתה בעל הכוחות כולם, תקיף, בעל היכולת רק אתה בעל היכולת, אין בעל יכולת מבלעדיך ובעל הכוחות כולם, זה שם אלוהים אל זה כוח, אלוהים, נשון רבים, זה כוחות בעל הכוחות כולם, בורא, פרייעץ וכו'. אדם שמתבונן בזה זוכה ליראה, אבל אם לא זה סכנה... מה, הוא חבר שלך? אתה קורא לו ברוך אותה השם, כאילו דוד, אתה בא, בוא ניסע, אתה בא. אברהם, מה איתך אתה אומר? מה זה? ככה מדברים עם בורא עולם? ככה מדברים עם בורא עולם? זהו? זהו? זה התכוונת? איי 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 צריך לקרוא את המעשה שהקראתי לכם פעם עם הישמעאלי איי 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 בספר טעמי המנהגים יש שם מעשה וואי, וואי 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 איזה מעשה איזה מעשה איזה מעשה אני אגיד לכם בקצרה שהיה אחד מחכמי צפת, מקובל אלוקי, ששמע שיש איזה ערבי, שייח' ערבי, שהוא יודע להגיד לכל אדם שבא לפניו, אם יחיה הוא ימות. חולים, ממש כמו חנינה בן דוסה להבדיל. הכל, הוא אומר. ולא מחזב. אז הוא... מה זה נפגע? איך הקדוש ברוך הוא נתן לאדם כזה? לדעת דברים כאלה, והוא שלמד שבע חוכמות והוא ירא שמיים והכול, והוא לא זכה לזה. אתם יודעים, מי שאוהב חוכמה, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. אמר, אני הולך לשייח הזה, אני רוצה לדעת. איך זה יכול להיות? אמר לו, תגיד לי, מה הסוד? איך אתה יודע? אמר, לא, לא יכול לגלות לך דבר כזה. זה סוד, זה אי אפשר לגלות דבר כזה. אסור לי דבר כזה גלות. מנהון להון התחילו לדבר, ראה שהיהודי חכם גדול מאוד, וזה. אמר לו, אתה בקי בשבע החוכמות? אמר לו, כן. אמר לו, תראה, אני יודע את כל החוכמות, אבל חסר לי בחוכמה אחת מהשבע משהו. האם תהיה מוכן ללמד אותי? אמר לו, כן, בתנאי שאתה תלמד אותי את הסוד הזה. הוא אומר, לו, לא, זה בלתי אפשרי. זה, זה בלתי אפשרי. אמר לו, טוב, אז אני לא אלמד אותך, ואתה לא תלמד אותי. בקיצור, הגיעו למצב שהגיעו לזה, אז הוא אומר לו, תשמע, אבל אם תרצה, אז זה סוד עצום, וזה צריך הכנות מיוחדות, אתה צריך לצום שלושה ימים, שבעים ושתיים שעות, ואתה צריך לטבול אחר כך, ואתה צריך לבוא, וזה סיפור בקיצור. אמר לו, אני מוכן הכל לעשות בשביל לדעת את הסוד הזה. טוב, אמר לו, אתה תעשה כך וכך, וכך וכך, אני מקצר כמובן. ויום אחד הביא אותו, וראה שהוא כבר באמת תשוש וחלוש, 72 שעות, הביא אותו לגינה שלו, שם היה לו גן יפה וזה, והלביש אותו בגדים מיוחדים אחרי שהוא טבל, טבל, נתן לו לטבול, הלביש אותו בגדים, בגדי לבן מיוחדים, <אז> ואמר לו, אנחנו נכנסים עכשיו למבנה הזה, ותדע לך, אתה צריך להיות זהיר, המחשבות שלך צריכות להיות קדושות, אל תחשוב דברים של לבני העולם. וכולי וכולי, וכשנכנסו לבפנים, אז הוא ראה מין ארון כזה קטן, ושייש וכל מיני דברים, זה קישוטים וזה, ואמר לו עכשיו, מה שאתה הולך לראות, תדע לך זה סוד כמוס, ואסור לך לגלות אותו לשום אדם, ואתה צריך להבטיח לי, וכולי וכולי וכולי. והחכם ביטל, עשה ביטול בליבו, שאם זה חס ושלום, עבודה זרה, או שהוא יוציא משהו, הוא מבטל את זה, וזה כלום, לא יתקיים שום דבר, ולא מקבל עליו כלום, לא... ופתאום הוא פותח לו את הארון הזה, ומה הוא רואה בפנים? אותיות הוויה. י' וקי, וו' וקי. אז הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר לו, זה השם הגדול והנורא? שבשעה שאני פותח את הארון, אם אני רואה את האותיות שהן מבהיקות, אני יודע שהוא יחיה. ואם הן כבויות, אני יודע שימות. הרב הגיע למצב כזה שתפס את עצמו, הגוי הזה. שם הוויה שאני הוגה אותו כל יום, כל יום ברוך אתה, ברוך אתה, ברוך אתה, ואיך אני אומר את זה? והוא, תראו איזה הכנות, ואיזה זהירות, ואיזה סוד גדול, ואיזה פה ושם, ואיך הוא נכנס, ואחרי מקווה, ואחרי הכל, ופותח בדחילו ורחימו, ורואה את האותיות, ואם זה מאיר, אז הוא מבין, ואם זה... מה זה? ומאותו יום הוא הבין? מה מעלה של השם הקדוש, אתם שומעים דבר, גם דובר על מקובל, כן? אז גם אנחנו עשינו כעין זה, וכתבנו שם הוויה בהיכל, מאחורה, מאיר, עם אבני סברובסקי והכול, אבל אני לא רואה בינתיים שהוא מאיר ואומר בדיוק, אבל לפחות יש את האותיות. <עמח> כן, צריך לטענות וצריך גם ללכת למקווה. מכל מקום, אז גם מאה ברכות רבותיי צריכים להגיד אותם בשימת לב ובפרט בני תורה שחייבים לסגל לעצמם את דרכי העבודה כדי לצאת מסכנת החושך, מסכנת הסומא המהלך על שפת הנהר. מחובתנו לעורר בכוח התבוננות את כל מעשינו ולהתבונן מהו הטוב האמיתי שידבק בו האדם ומהו הרע שינוס ממנו, וזהו סוד ההצלחה. ליראה את השם. ילמדון יראה אותי כל הימים. אתם שומעים? צריך ללמוד את היראה. יראה לומדים, זה חוכמת המוסר. אם לומדים בוקר וערב, יש סיכוי שבאותו יום תעבור אותו יותר טוב ממה שבלי כמובן. וככה אם תתמיד יום יום אפשר שגם תתעלה במעלות ותשפר את המידות עד שתגיע למצב שתיפרד מהתאוות הבהמיות, תכריח את הטבעים שלך, תקשור את התנועות שלך, תעבוד את הבורא בגוף ובאיברים ויקל לך לעמוד במשימה הלזו. רבי חנניהו בן הגשיו אומר